אנחנו חושבים שאני חשבתי על זה, ולכן בגלל שחשבתי על זה אז אני עושה את זה. 95% מהמקרים אני מתוכנת. בגיל 0 עד גיל 7 ההורים שלנו, המורים שלנו, הגננות שלנו עשו עבודה נהדרת בלתכנת אותנו. אל תלך לשם, אל תלטף חתולים, אל תצא החוצה עם שיער רטוב, ואנחנו גדלים מגיל 7 כשאנחנו מתוכנתים כמו מחשב. לא כולם. לא כולם, נכון, מעט מאוד. אני שמח שיש אנשים שאומרים שלא. ואז... אני אומר לך איזה מהמחשבה שלך שאמרת את זה, אתה כן מתוכנן. עדיין לא אומר שאתה לא מתוכנן. זה עדיין לא אומר שאתה לא מתוכנן. אוקיי? זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. אתה הקצנת את זה. למה הקצנתי? ככה, כאילו ילדים צריכים איזושהי הדרכה, איזשהו... יפה. הדרכה. לא התניה. אימון על שפת הבריכה. זה נכון, זה תיזהר, אל תלך. אבל אל תלטף חתול כי הוא ישרוט אותך ויש לו מחלות. ואל תלטף בעלי חיים כי יש... זה כבר, את מבינה? שלא יעבור חתול. כן. יש ברומנית ביטוי שאומר, יש לך או אין לך את 7 שנים מהבית. ועל זה יושב, על החינוך שאתה מקבל בבית, על הדרך שאחר כך אתה תלך איתה כבן אדם. מתברר שבסך הכל רק 5% מההחלטות שאנחנו מקבלים בחיים מתקבלות דרך האינטואיציה שלנו. 5% מבד. חבר'ה, מה זה אומר על ההחלטות שאנחנו מקבלים בחיים? שב-95% מהמקרים הם שגויות? כי אני לא מגיב נכון למה שקורה. תלוי הדרך, תלוי 5% זה נכון, 5% תלוי איזה רמה של החלטות. נכון.